ניסיתי למצוא מספר טלפון של המחלקה המשפטית ושל הפקס שלה בבנק לאומי. אבל כל מה שקיבלתי זה לאומי כוכבית 5522, ודרכם ממש קשה. קשה כי קודם כל רוצים לזהות אותך. ואם אני לא לקוח של הבנק, מה אכפת להם? הם צריכים לתת לי מידע. אז ביקורת לקוח סמוי על אתר האינטרנט של בנק לאומי ועל הדרכים למצוא את מספרי הטלפון של כל מחלקות הבנק וסניפיו. ביקורת לקוח סמוי 5 מ-10.